ממתק לשבת, עם הרב צבי כהן. יא חמור! זה מה שיעקב אבינו יוצא לו לומר ליששכר. יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. וירא מנוחה כי טוב, את הארץ כי נעמה. איזה ארץ, איך טוב לנוח. ויית שכמו לסבול וילי מסורת. אם כל כך הארץ, כל כך טוב, בוא נגמור את הפסוק. וירא מנוחה כי טוב, כי נעמה, ויקח כיסא נוח, וישב על שפת הים, וילקק, אז תקמגנו. למה אם הוא ראה את הארץ כי טוב, אז הוא הולך לסבול, הוא הולך לרבוץ בין המשפטיים, אין לו איפה לישון? מה זה? היה פעם סוחר, בוא נקרא לו זונדל הסוחר, היה סוחר ביהלומים, נסע ללייפציג, מהלך שבועיים מהבית, הוא עשיר גדול, הוא נוסע במחלקה ראשונה, יושן באכסניות, מלונות 5 כוכבים, מסעדות יוקרה, והוא עושה ביזנס, הוא היה כמה שהיה בלייפציג, לקח את היהלומים שצריך, קנה אותם, הוא הולך לעשות עליהם רווח מצוין. לפני שהוא יוצא מהמלון, ככה רואה את החפצים האחרונים שלו, חוזר הביתה, מגיע סוחר יהלומים, הוא אומר לו, זונדל, אתה חייב לראות מה יש לי פה. אומר לו, הייתי שמח, אבל אין לי כסף, קניתי סחורה, נשאר לי 300 רובל האחרונים לעוצר את הדרך. זהו, אני צריך לחזור הביתה. אומר לו, זונדל, רק תראה, רק תסתכל. זונדל פותח את הקופסה. וואו, הוא מבין ביהלומים. כאלה יהלומים בחיים לא ראיתי, מאיפה הבאת את זה? הסוחר אומר, זונדל, זה מהמזרח הרחוק. בתקופה של פעם, זה לא שאתה לוקח טיסה ואתה מגיע, זה משהו מיוחד. השגתי את זה במחיר מציאה ואני חייב דחוף את הכסף. אני מוכר לך את זה במחיר הפסד. 300 רובל וזה שלך. זונדל אומר, אבל אני צריך את 300 רובל להוצאות את הדרך. הסוחר אומר, תחליט. זונדל ככה מגרד במצח, אומר, אתה יודע מה? בוא נוריד. לא צריך לנסוע במחלקה ראשונה ברכבת, אפשר במחלקה שנייה. בעצם אפשר גם במחלקה האחרונה, עם התרנגולות, הפרות, הלכלוך, הצעקות. בסדר. אכסניה. נו, כמה ימים לא נשען על ספסל בתחנת רכבת, לא נשען באכסניה. אוכל, נאכל בהקדש המקומי, נקנה קצת פיתה ובצד, לא נעים. השאיר 50 רובל להוצאות הדרך, מתמקח עם הסוחר, מורידים את המחיר ל-250 רובל, הוא קונה את היהלומים במחיר מציאה של המציאה, והוא נוסע. והדרך קשה, הוא יושן כמו הומלס, הוא אוכל כמו קבצן, איכשהו מסתדר, מגיע הביתה. הוא מגיע הביתה, אחרי מסע של שבועיים כזה דרך, רואים אותו שיער סתור, זה היה ככה לשערות, הבן אדם לא התקלח, כולו מלוכלך מאובק. אבא, מה קרה לך ילדים שואלים? איפה הגעת? הוא סיפר להם, הוא אמר, רגע, קודם כל תנו לי לנוח, אחר כך לאכול, אחר כך להתקלח, נרגע. אחר כך הוא מספר להם, חבר'ה, עשיתי את עסקת חיי. אמנם היה לי דרך קשה, אבל איזה יהלומים הבאתי. מוישלה הקטן, שואל את אבא בעדינות, אבא, אנחנו יודעים שאתה מפונק לא קטן. איך שרדת את זה? בשבילך לא להתקלח שבוע? בשבילך לא לצחצח שיניים? אתה תשאל על תחנת רכבת, איך שרדת את זה? אומר לו זונדל הסוחר לבן שלו, אתה צודק, זה קשה, קשה מאוד. כל פעם שהיה לי קשה, פשוט פתחתי את הקופסה. וואו. סגרתי אותה. אני הזכרתי, זה שווה. מחזיק את הקופסה קרוב ללב. זה שווה. זה משתלה. אני אעשה את זה. כל פעם, אני לשכב בקור בתחנת רכבת, על עץ קשה, אני פותח, וואו, סוגר, זה משתלם. וירא מנוחה כי טוב, זה מנוחה בארץ העליונה, ואת הארץ כי נעמה זה גן עדן. לא מדברים פה על האוילום מה זה, מדברים פה על התכלס, על גן עדן, צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה. יששכר וירא מנוחה כי טוב, שמה. אז אם ארטיק מגנום על שפת הים לא יקדם אותו לשום מקום. אברכים לא יודעים, לא צריך בשר בשבת, אפשר עוף, וביום חולף אוכלים כנפיים, מתי שיש כסף, אם זה לא פרווה. מעדנים רק בראש חודש. אולי החיים הגשמיים יותר קשים, אבל הם מקריבים של התורה, בשביל מה אני מקריב? פותחים ככה את הקופסה, נזכרים, וואו, כי טוב שכרה מכל סחורה, עתיר הקדוש שווה פי כמה וכמה, בארץ העליונה, שם יראו את ההבדל. שנזכה להגדיל תורה ולהאדירה, וירא מנוחה כי טוב, שבת שלום ומבורך.